שלום וברכה לכל הצופים היקרים. אנחנו נמצאים בעיתות מלחמה, בזמנים קשים לעם ישראל, בזמנים לא טובים. וכידוע בספרי המוסר, שכל לימוד תורה, כל קריאת תהילים, כל דבר עולה בחשבון כדי בעזרת השם להגן על חיילינו העומדים על משמר ארצנו, ואנחנו ברוך השם מסייעים להם מבחינת תומכי לחימה ברוחניות. נשאלת השאלה, האם מותר לקרוא תהילים בלילה לפני חצות? ובכן, נכון שבמשך כל השנה כולה ישנה מחלוקת גדולה האם לקרוא תהילים לפני חצות או לא לקרוא תהילים לפני חצות. מרן החידה כותב שגם תהילים לא לקרוא לפני חצות. אבל בזמנים כאלה, בעיתות של מלחמה, בעיתות של צרה, בעיתות של זמנים כאלה לא טובים, מותר לקרוא תהילים אפילו לפני חצות. בפרט מי שהוא ממילא לא לומד. יש אנשים שאתה שואל אותו, מה תעשה אם לא תקרא תהילים? אני לא יודע ללמוד, אני לא אעשה שום דבר. אני אלך, אתבטל, אסתכל בחדשות. ודאי שתקרא תהילים. כל העניין שלו לקרוא תהילים בלילה זה רק על פי הקבלה. פי הפשט אין שום מניעה. אז כשיש, שאין צורך, אז למה לא לחשוש לדעת המקובלים? כדאי. אבל כשיש צורך כמו עכשיו, כמו שאמרנו שיש מלחמה וצריך עזרה ברוחניות, מצווה לקרוא תהילים. בין איש, בין אישה. קריאו תהילים בעזרת השם לרפואת החיילים, להצלחת חיילי צבא, להצלחת כוחות הביטחון, ובעזרת השם להחזרת החטופים שיחזרו במהרה בימינו אמן.